בגלל כל המאורות האחרונים, באופן טבעי גם, הלחץ הנפשי מאוד מאוד התגבר. אנחנו נמצאים הרבה הרבה יותר בתוך הבתים, הבעל והאישה נמצאים הרבה יותר ביחד, ההורים עם הילדים נמצאים הרבה יותר ביחד. המצב המאיים, הלא נעים, גורם להרבה לחץ ומתחים, ובאופן טבעי הרבה ניסיונות של שלום בית בין הבעל והאישה ובין ההורים לילדים מתעוררים בתקופה הזאת. וזה מובן, זה טבעי הדבר הזה, לכן אנחנו צריכים מאוד מאוד להתעצם ולהתחזק ולהתעזר בכוחות גדולים של סבלנות והבלגה. אחד הדברים שהאדם זוכה בהם בתשובה שלו, בתיקון הפרטי שלו, לעלות מעלה מעלה, זה על ידי העצה שרבנו כותב בתורה ו' וישמע בזיונו ידום וישתוק. עכשיו יש לנו הרבה הזדמנויות, יש לנו הרבה מאוד הזדמנויות לקיים את זה, ישמע בזיונו ידום וישתוק, לקבל באהבה את כל מה שקורה, להבין שגם אם אנשים לא מתנהגים איתנו בסדר, הם לא אשמים בדבר הזה, זה מתוך הלחץ, מתוך המתחים הגדולים שכל אחד וכל אחד עובר. כשברגע שאדם זוכה למידת הסבלנות, להבליג, לשתוק ולא להתפרץ בכעסים, שתי דברים חשובים מאוד אנחנו מרוויחים. אחד, האדם זוכה באופן פרטי לקיים מצוות תשובה במקום הגבוה ביותר שלה. עיקר התשובה, אומר רבנו, ישמע בזיונו ידום וישתוק. דבר נוסף, כאשר אדם מקבל, עובר צער, בזיונות, כישלונות, והוא מקבל את זה באהבה, על ידי זה הוא מחפר לעם ישראל. הוא ממש, מבחינה רוחנית, הוא נמצא בסיירת מטכ"ל של המלחמה הרוחנית. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.